המושג הרגיל של שירותי רווחה מדבר על עזרה לנזקקים, אם באמצעות קצבאות או אמצעים אחרים. אבל מה קורה עם סתם במרכאות, סתם אזרחים שזקוקים לעזרה והדרכה, איך להתמודד מול קשיים בחיים? פרויקט חדש בעיריית ירושלים בשם אפיקי הצלחה מנסה לסרטט מודל חדש של התערבות כזו. רונית שרון, מנהלת מרכז ילדים והורים, מרצה ודוקטורנטית בתחום ילדים בסיכון האוניברסיטה העברית. שלום. שלום. ואנריקה רוזנבורט, רכז הפרויקט הזה שאנחנו מדברים עליו. שלום אנריקה. היי. כללית, על מה אני מדבר בעצם? על מה שאנחנו מדברים זה ככה. בעצם נתוני ביטוח לאומי מורים לנו שיש בעצם 400,000 אנשים שנמצאים מתחת לקו העוני בירושלים, זה כמעט ממחצית העיר. יהודים וערבים. בשנת 2015, עיריית ירושלים, אגף הרווחה, מנהל לשירותי קהילה, התחילה לפתח פרויקט שהוא ראשון מסוגו בארץ, מיועד לכלל האוכלוסייה, לא רק אוכלוסיית רווחה. למי הוא מיועד? מיועד בעצם לבני זוג, שני בני זוג שעובדים, חרוצים, אך מה, לא גומרים את החודש, ולא יודעים איך לנהל את העוגה התקציבית, למצות את זכויותיהם, לשדרג את התעסוקה שלהם, אין להם בעצם ליווי והכוונה. זאת אומרת, שאנחנו מכנים אולי אפילו אנשים נורמטיביים במרכאות. נורמטיביים לחלוטין, כמובן בתוך האוכלוסייה הזאת גם נכללים קשישים, עולים חדשים, משפחות חד-הוריות, וכמובן אלה שמתחת לקו העוני, גם הם. וכמובן אלה שמתחת לקו העוני, באמת פרויקט ייחודי נותן מענה לכלל האוכלוסייה באמצעות 5 אפיקים של הצלחות. תוכנית הוליסטית, חליפה, מעטפת ייחודית לכל אחד שמגיע, שבעצם תופרים לו איזושהי חליפה, שנותנת מענה לצרכים שלו, מיד ניתן גם דוגמאות. תוכנית שאפיק נוסף זה אפיק שמסייע במיצוי זכויות באשר הם, ביטוח לאומי, דיור וכו'. כלכלת משפחה נכונה. הכנו אותו, הכינותי מראש. אנריקה, 5, קודם כל סליחה לפני זה, אז מי רוב הקליינטים שלך? רוב הקליינטים זה כלל תושבי ירושלים. אנחנו פונים לכלל התושבים. כל משפחה היום בצד של מדינת ישראל נמצאת על סכנה. יכולה להיקלע לצרות. נכון, ואנחנו מדברים על זוגות שעובדים שניהם, שיכולים להיקלע למצב בריאותי, לעוד ילד, לעוד הוצאה, משכנתה. ילד חולה, פתאום הוצאות וזה, משהו של כאילו תגובת שרשרת מתחילה, ואז אתה נכנס לחובות, שוק אפור ונורא. וכמעט יציאה אף שאם אתה פונה לאפיקי הצלחה, אנחנו מנסים לעשות גם בעניין של מיצוי זכויות. אז רגע, בוא נעשה סדר. עכשיו, אמרת 5 אפיקים, ספר לי עליהם אחד. אז היא דיברה על התוכניות ההוליסטיות, שבאמת אנחנו מצמידים, מלווים לכל משפחה, הם עושים תהליך טווח ארוך של לפחות שנה, שנתיים, שהם יכולים באמת לצאת מהצרות ולפתור את בעיות מיצוי זכויות וגם התנהלות כלכלית נכונה. רגע, זה 2 דברים שונים. קודם כל, מיצוי זכויות זה מה מגיע לכם מהמדינה ולא ידעתם לממש. נכון. תשלומים, ביטוח לאומי, עזרה בזה, זה 1. 2 זה, אתה אומר, ההתנהלות. איך אתם מנהלים את הנושא הכלכלי שלכם בתוך המשפחה? הישראלי הממוצע מוציא הרבה כסף. אנחנו יודעים שיש נסיעות לחו"ל, קניית אוטו חדש, משכנתה, ואנחנו נכנסים ליד לחובות. אנחנו רוצים לחנך את הישראלים באמת להתנהלות כלכלית נכונה. זה אומר... קודם לחשוב, אחר כך לחשוב סדר עדיפויות, ואז להוציא את הכסף לצרכים האמיתיים שלנו. זה כאילו קואוצ'ינג. זה ממש קואוצ'ינג, כי מה שיפה... אבל רגע, סליחה, אני רוצה כל המדינה צריכה את זה. כולנו באשר אנחנו צריכים. אפילו הטייקונים, הרי אחרת לא היו מתרסקים. בוודאי. עכשיו, דמיין לעצמך מנטור שיכול או להיכנס לבית המשפחה וללוות משפחה. אם זו משפחה באמת שנקלעה למשבר, כפי שאנריקה אמר, ואם זו משפחה שפשוט לא גומרת החודש עוד לפני המשבר. ובעצם מלווה אותו, פורסת לה את העוגה התקציבית, מסייעת לה, ויש גם פרויקט של שימור ההישגים. זאת אומרת, היא מלווה גם אחרי שהייתה עבודה על כלכלה נכונה או על מיצוי זכויות, מלווה את המשפחה לאורך זמן. 13,000 אנשים כבר נכנסו לפרויקט הזה, ויש הצלחות יפות לפרויקט הזה. אני רוצה רגע לתת דוגמה ברשותך, על באמת משפחה שבאמת הזוג עבד, שניהם עבדו, נולד ילד עם צרכים מיוחדים, האמא נאלצה או נאלצת להיות עם הילד החל מהשעה 1, כי אין מסגרת לילד. יורדת לחצי משרה. אני לא מדברת כמובן על כל הקשיים הרגשיים והנפשיים שמתלווים ומלווים התמודדות. והעלות הכלכלית של ילד כזה. מנטור נכנס לתוך המשפחה, מלווה, מסייע כמובן בצד טיפול רגשי, ומעטפת הולמת למשפחה שמסייעת לחזור לאיזשהו איזון נורמטיבי ולהמשיך ולהתמודד עם החיים. 13,000 היא אמרה כבר היו במעגל, זאת אומרת זה כללי, זה משפחות, אנחנו מדברים על כמה אלפים. נכון. גם משפחות וגם בודדים.
בואו נאמר גם שיש הרבה גרושים, גרושות, משפחות חד-הוריות בתוך זה, אז יש לנו המון... תגיד, כל אחד שנכנס, דופק בדלת, נכנס, יכול לקבל את השירות? מה, יש קריטריונים? כל תוכנית, כמו שרונית אמרה, אנחנו תופרים חליפה לפי צרכיו של הפונים. אז יש תוכניות שאנחנו עושים מיונים, יש תוכניות שהן באמת לכלל האנשים. בוא נגיד, עוד אפיק נוסף שלא דיברנו על מרכזי תעסוקה ורכזי תעסוקה באזורים. אנחנו מנסים לאנשים לקבל הכשרה, להשתדרג תעסוקתית. זאת אומרת, קודם כל, גם לטפל בנושא התעסוקתי. אם יש לו אפשרות לעבוד בדבר יותר מכניס, להתקדם, או בכלל למצוא עבודה, אז אחד מחמשת הנושאים שאתם מטפלים בהם, דיברנו מקודם על 2, זה גם נושא התעסוקה, לטפל בזה. אבל מה שאלתי, עוד לא ענית לי, האם כל אחד ייכנס בן אדם, יגיד, אני בצרות, ואתם תראו שההכנסה שלו ושל אשתו ביחד זה 30,000 שקל. אבל עדיין תעזרו לו? כל אחד יכול לפנות אלינו, באמת יכול לפנות דרך האינטרנט, טלפון, אנחנו ניתן לו מענה לפי הצרכים שלהם. תגיד, עכשיו יש מספיק 13,000 משתמשים כבר היו, העירייה ערוכה לעשות את זה בקנה מידה נרחב? יש לכם מספיק כוח אדם, אמצעים, עניינים? קודם כל, אני מרכז כל אזור דרום של ירושלים. יש רכזים אזוריים. אנחנו משתפים פעולה עם הלשכות, עם העמותות, עם המנהלים, עם רשות תעסוקה, בריאות, רשות הקליטה. אנחנו בעצם, העירייה משתפת פעולה בין המחלקות שלה. גורם מתכלל. נכון. It's too good to be true, כאילו, למה לא עושים את זה בכל מקום בארץ? אז צריך שיהיה בכל מקום בארץ, באמת פרויקט מדהים. אנחנו באמת, כפי שאמרתי מקודם, רואים הצלחות של אנשים. לפעמים יש באמת איזושהי דרדרות, צריך להחזיר את המשפחה, את הזוג, את הפרט, לאיזשהו איזון, כדי שהוא ימשיך לחיים טובים יותר, לאיכות חיים גבוהה יותר, וזה בהחלט אפשרי. אני רוצה אולי באמת להוסיף בהקשר הזה, שבאמת חלק מהמשפחות, זה משפחות שבעצם ההידרדרות היא קלה. היא קלה, ואם לא תופסים את הטריגר בזמן, את הקושי בזמן, היא הולכת ומדרדרת, סוברת עוד ועוד חובות. זה כמו מסלול של קליע או חץ. ברגע שאתה סוטה סנטימטר אחד ימינה, אז פה קדימה הסטייה נמוכה, אבל בעוד קילומטר אתה כבר תהיה רחוק קילומטר מהמטרה, ותתחיל להתדרדר. נכון. וזה, לא, אני לא שאלתי סתם, אני חושב שזה רעיון שצריך לעבור ולהשתדרג ולשכפל את עצמו בכל רחבי ישראל, כי היום גם בגלל המצב וגם בגלל המבנה של החברה המודרנית וההוצאות, אתה יכול באמת להידרדר, אתה יכול לאבד את הבית שלך ב-no time, וזה קורה לאנשים. בשנייה וחצי. כמו שמענו בחדשות על הבעיות של ילדים טובים בים, אז זה ממש, אתה לא שם לב, אבל בעצם אתה ליד נכנס יותר עמוק. כן, להבדיל אלפי הבדלות, הרכזים של התוכניות כולם הם עובדים סוציאליים ועובדים בשיתוף פעולה מלא עם עורכי דין, אנשי כלכלנים למיניהם, רכזי תעסוקה, אבל הפרויקט הוא באמת ברשות העובדים הסוציאליים. חיובים מאוד. חברים, תודה רבה לכם. עד כאן עושים סדר חדש להיום. תודה שהייתם איתנו, ואותנו עוד שומעים על רקע הפרידה, אז אל תברחו עוד. תגיד, ערביי מזרח ירושלים? גם. באים? כמובן. אבל אני מניח מספרים נמוכים יותר. לא, לאו דווקא אנחנו ליד גם עם הסדנאות כלכלת משפחה, גם מתחילים שם, התוכניות הוליסטיות הולכות ממש בסדר באזור, וגם משפחות חרדיות נרתמות כן, על חרדים לא דיברנו, גם זה חתיכת סיפור, למרות שחרדים יכולים ללמד הרבה מגזרים איך להסתדר, ועדיין, כי שם יש הנושא של הערבות ההדדית הוא מאוד מאוד מפותח, ועדיין אני מניח שהם לא יסרבו לעזרה. הם נותנים אמון חרדים וערבים במערכת? כן, ליד אנחנו רואים.